במות הרמה רוכשים רק בליפטר במות הרמה. במיוחד בשבילכם הכנו מדריך לטיפול תקופתי. השלב הראשון, הכנת האמצעים הנדרשים לטיפול. מברג, כפפות, מגרזת, גריז, מים מזוקקים. השלב השני, בדיקת תקינות לוח הבקרה, בעצם הג'ויסטיק, שכולל בדיקת תקינות של כל המתגים. עלייה, ירידה, תנועה לצדדים, קדימה ואחורה. נדרש לוודא כי אין ברגים משוחררים. בדיקת תקינות שלוחת הסל. בדיקת תקינות לוח הבקרה התחתון ועידוד תקינות של כלל המתגים. בדיקת תקינות שסתום הורדת החירום. השלב השלישי, גירוז כל צירי צידוד הגלגלים באמצעות מגרזת. גירוז תעלות הבמה. שלב זה מתבצע במקסימום גובה. שלב רביעי, שימון הצירים. הורדת הבמה לחצי גובה וביצוע שימון לכל הצירים בבמה. שלב חמישי, טיפול במצברים. המצברים נמצאים במגירה, יש לפתוח את המגירה ולבצע גירוז לכתבי המצברים כנגד קורוזיה. הוספת מים מזוקקים לכל הכוסיות במצבר. יש לכם שאלה? חייגו אלינו ואנחנו בליפטר במות הרמה נשמח לסייע. צרו איתנו קשר באמצעים הבאים.